ועכשיו צביקה פיק, אולי צריך לשמוע איזה שיר, אולי נשאיר להם איזה שיר, יש פה חתונה, צביקה, יש פה זוגיות. זוגיות זה תמיד טוב. אתה מבין בזוגיות, אני יודע את זה, צביקה. אני פחות ממך, אני עוד לא התחתנתי, אני המון שנים לא התחתנתי. אבל אתה, יש לך משהו בוגר וניסיוני בחייך, אני מכיר אותך לעומק. נכון, באופן תיאורטי, כן. אז מה, תשאיר זה שיר באופן תיאורטי. אני רוצה לשיר שיר שכתבתי לפני כמה שנים, לא הרבה, למאיה בוסקילה, בשיר נקרא לילה סתווי. מתאים לחורף הקר. בדיוק. צביקה פיק, לילה סתווי, בבקשה. כשהגשם יורד ודופק בחלון, זה עצוב וכבד וקשה לי לישון. כשבחוץ שערה אז הלב שוב שואל, קשה לי נורא, אז אני שוב בוכה ונזכרת בך בחיוך במבט, ואני לבד. זה לילה סתווי ואין כוכבים, הגשם יורד והלב הוא בודד, הלב. זה לילה סתווי. כשהגשם יורד כמו דמעות עצובות, אז הלב שוב מודה עם אותם התשובות על אותה אהבה שמזמן נגמרה. הבוקר לא בא וקשה לי נורא, אז אני שוב בוכה ונזכרת בך, ואני לבד. זה לילה סתווי ואין כוכבים, הגשם יורד והלב הוא בודד, הלב. זה לילה סתווי. לילה סתווי, צביקה פיק. טוב, צביקה, יש לך כל כך הרבה שירים שאתה כתבת לאנשים אחרים. אני אשאר פה עד יום ראשון. אני אשמח, כי יש לך עוד כך הרבה שירים שאתה יכול לשיר לי, של דנה אינטרנשיונל, ושירים שלך, ושירים של מאיה. זה בלתי נגמר. טפו, טפו, טפו. אתה יודע כמה שירים כתבת, דרך אגב, עד היום? לא הרבה, כמה מאות. זו שאלת טריוויה כזאת, אולי פעם באיזה שעשועון שאפשר לשאול. כמה שירים כתב עד היום צביקה פיק? לא, אני אענה לך, אני אענה לך. מלכים. זאת שאלה טובה, כי באופן תיאורטי יכולתי לכתוב כל יום למישהו, אבל אני משתדל לכתוב רק לאלה שאני מאוד מאוד אוהב אותם, ולכן זה הגיע לכמה מאות ולא לכמה אלפים. יפה, יפה. ואחד מהם שזכו לזה, זה אופך חזה, זכרונה לברכה, שכתבת עליה את גבריאל. גבריאל, יד ביד ושיר אפריך. שלושה שירים. אתה מאוד אהבת אותה, זה אומר. מאוד אהבתי את אופך חזה, כן. אז נשמע עוד שיר בסוף, ונספר על ההופעות ועל צביקה פיק, שהוא המאסטרו האמיתי של המדינה הזאת. וטוב, אנחנו נחזור אליך, ועכשיו יש... מתב ומת אלול ומת חומן, גם נאסף תשרי ומת עימן. רק נשארה גחלת עמומה של אהבת הקיץ הקדומה, של אהבת הקיץ הקדומה. אל מערת דוד השונמית, תצמיד את ירחיה הקרות אל חום האבנים,
שעל קברו אל חום האבנים, שעל קברו מת אב ומת אלול ומת חומם. גם נסב תשרי ומת אימם, רק נשאר הגחלת עמומה של אהבת הקיץ הקדומה. וילד זל הולך וטר כמו שאול את תקוותיו של אב ושל אלול, ובעמום הוא מחפש את הצלול, ובעמום הוא מחפש את הצלול. לך ילד לך, אולי בסוף המערב, בין ים ויבשה, בין אביסטר, יאור שלך יאיר בין חטאיו, יאור שלך יאיר בין חטאיו. מת אב ומת אלול ומת חומם, גם נסב תשרי רק נשאר הגחלת עמומה של אהבת הקיץ הקדומה. חטאי האיש והאישה והנחש, חטא דוד באוריה כיסת הרש, ויונתן ויערת הדבש, ויונתן ויערת הדבש. מת אב ומת אלול, הקיץ שב, סיפור שלך ידי מתחיל עכשיו, עם כל הדבש והנחש והאישה, עם כל הדבש והנחש והאישה. מת אב ומת אלול ומת חומם, גם נסב תשרי רק נשאר הגחלת עמומה של אהבת הקיץ הקדומה. בראבו, בראבו, בראבו. צביקה, אין פה הרבה אנשים, רק צלמים ואני, אבל אם היה פה זה עכשיו היה אף למעלה. תודה רבה, איזה יופי. תודה על מה חשבתי בזמן השיר. על מה? שעם שיר כזה אתה יכול ללכת הביתה, זה הוא בלתי נגמר. זה שיר שעושה לך תוכנית, אין, עכשיו זה השיא. שישה בתים, ארבעה פזמונים, יכולת ללכת ולחזור. אם היו לי שישה בתים, הייתי בא לבה בכלל, אתה יודע. בדיוק, אני יודע. כן, צביקה, אנחנו מאוד שמחים וגאים שבאת וכיבדת אותנו בקולה של אימא, גם אני בשם החיילים, מודים לך קודם כל שאתה פה בשם איתנו. בשם האימהות, כן. בשם האימהות של החיילים, ובכלל האימהות. אני מודה לאימהות, אתה לחיילים. אוקיי. כל אחד מה שמגן סימות, דרך אגב. כן. צביקה, מה שלומך? שלומי טוב, אתה יודע, אני מופתע מאוד שיצא לי קול בבוקר, אני מאלה ש... מופיעים בלילה. כשמחשיך נהיה לי כזה כיף לשיר בבוקר, אני לא טוב בזה,
אבל השיר הזה... אבל אתה נשמע מצוין בבוקר, לדעתי. אני קמתי מוקדם בגללך. אני רוצה להגיד לכם, קודם כל, לפני שאנחנו מתחילים, שלצביקה פיק המקסים יש הרבה מאוד הופעות, ומי שרוצה לשמוע שירים נצחיים, נצחיים של תמיד, ילך לתל אביב למועדון הזאפה ב-20 לינואר 2012. הערב. היום, בערב, מועדון הזאפה תל אביב. אין כרטיסים, אבל... אז איך נראה? נשב בחוץ, תיקח כיסאות, נשב בחוץ. בעמידה, כבר אין כרטיסים, אבל יש הרבה הופעות, כן. צביקה, בסדר, אנחנו נדבר על ההופעות עוד בהמשך, כי יש עוד עוד תאריכים ואני אגיד אותם בהמשך. אנחנו נחזור לחיילים, נשיר להם, נשמח אותם. אני פה. ואתה פה לא זז. אני לא זז. אז צביקה, נשיר לשיר? קודם כל אני מחזק אותך. תודה. וכל הכבוד. תודה. נוגע ללב הכל, ותהי חזקה. תודה רבה. מה נשיר לצביקה? אני רוצה להשמיע לך ולמאזינים שיר חדש שיצא לפני חודש, רוני שלי. איזה יופי. הוא קצבי, אבל אני אנגן אותו עכשיו, היות בזרק פסנתר, אז זה יהיה יותר שקט. מה שתעשה זה טוב. אף פעם לא שרתי אותו חוץ מבולפן הקלטות. אז זה בחורה עולמית, אפשר לומר, אצלנו כאן בקולה של אמא בשידור חי? ודאי. איזה עושר. נקווה שתהיה בחורה מוצלחת. ואני סומך עליך. אף פעם לא עשיתי אותו לבד. צביקה פיק, רוני שלי, בבקשה. על מה את חושבת? מה מטריד אותך? הכל אצלך פשוט כל כך, הכל קטן כל כך. תמונות קצרות בחלומך של כל מה שעבר. איך יש מולך כל כך הרבה, היו כל כך מעט. אני רוצה ללמוד קצת עליי, קצת על עצמי, רוני שלי. אני רוצה לדעת, אני רוצה ללמוד קצת עליי, קצת על עצמי, רוני שלי. על מה את מסתכלת? למה את מקשיבה? כיצד נוצרך בחושה? כיצד עוד מחשבה? ספרי לי איך מכלום כמעט נוצר עולם מלא. ספרי לי איך לחיות מעט ולהבין הרבה. אני רוצה ללמוד קצת עליי, קצת על עצמי, רוני שלי. אני רוצה לדעת, אני רוצה ללמוד קצת עליי, קצת על עצמי, רוני שלי. במקום בו כלום עוד לא קרה, לא חושבים על מה יהיה. ספרי לי איך לחיות מעט ולהבין, להבין הרבה. אני רוצה לדעת, אני רוצה ללמוד קצת עליי, קצת על עצמי, רוני שלי. אני רוצה לדעת, אני רוצה ללמוד קצת עליי, קצת על עצמי, רוני שלי. היי! רוני שלי, מצב חורה על פסנתר, צביקה פיק לבד, בלי כלום. קשה בלי התופים והגיטרות וזה, אבל... אבל מי שרוצה לשמוע את השיר הזה עם התופים והגיטרות והתזמורת, יבוא, ואין הכרטיסים היום בתל אביב, בזאפה, אז ב-23 לינואר יש בחיפה, במועדון אפריקית, נכון? ויש בבית קשת, ברדיו בר, ב-27 לינואר, יכול לשמוע את השיר הזה כמו שהוא באמת צריך להיות, וב-9 בפברואר, בהרצליה, במועדון הזאפה, לשם נראה לי שאולי גם אני אגיע עם אשתי, אם צביקה יזמין אותי וישאר איזה כיסא או שניים. לאשתך יש בטוח מקום.
במקום. אני לא כל כך, אבל לפחות עדן תיכנס, העיקר שאשתי תהיה, אתם יודעים. צביקה זה מצוין, אנחנו נדבר ונשמע עוד שירים מוכרים, אבל עכשיו חייבים לחזור לחיילים. ועכשיו, לפני שאני אגיד לכם שבת שלום, אני אספר לכם שצביקה פיק, כמו שאמרנו, מופיע היום בזאפה, שבוע הבא ב-23 לינואר בחיפה, במועדון אפריקית, בית קשת רדיו בר ב-27 בינואר, ובהרצליה במועדון הזאפה ב-9 בפברואר, ועוד שיר אחרון שלו, כמו שהוא הבטיח לנו, הוא יבצע. צביקה. אתה לא רוצה למסור דש למישהו? זה לא עושה לך חשק? לא, לך, אתה רוצה למסור דש? אני איתך, צביקה, בוא נמסור ביחד. למי? למי נמסור? אני נמסור לשיר, למי אתה? לעדן, מה יש לי? כל החיים שלי זה עדן, מה אני אעשה? שבת שלום, צביקה פיק, להתראות בשבוע הבא, ולכל המאזינים, שבת שלום, תודה. שושנת פרעים, ברוכת אל, בורחת לאיש ואיש. יש כל שנות חייו דורש לה, יש מוצא אותה חיש. ובדרכי חיים נתבם עד אם יומנו רק. כל פרח נפגוש נשאלה, עד שושנתי עד. ויש ערב חורף נוגבה, ואבלו שעד מות בר. תתמודד, תבחין דרכך, שושנתך נגדפה כבר. אשרי האיש שנמצא לו, ובשעתו כתב זאת. לא הכיר בה בדרכי חייו טוב לו לו כוון ערו בו וכנפל ירד בו הן דומה ולעיוור זה שחשך באדום ויש ערב חורף נוגבה ואבלו שעד מות בר תתבונן תבחין דרכך שושנתך נכתפה כבר תשאיר איתי עוד את נה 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 נה